בחסות נקודת חן, המספקת הבלעדית של הטבק גחלים לשורדים. נקודת חן. היום, בהישרדות. למי אתה מצביע, תגיד? לעצמי. בוא נראה. שלום שולה, שלום אילן, ערב טוב. ערב טוב. ברוכים הבאים למועצת השבט. היום זאת הפעם הראשונה שאתם נאלצים להצביע לאחד מהמתמודדים ולשלוח אותו הביתה והוא יעזוב את האי. אורי, אתה נבחרת במשימה האחרונה להתמודד על הכוח הכפול, ובתור המשימה הראשונה היא לא הייתה כל כך מוצלחת. תראה, אנחנו ידענו מההתחלה שהברכיים שלי יכולות לעשות בעיה. השבט רצה אולי שאני אקח מנהיגות או משהו, ולא יצא לצערי. הברכיים לא עמדו בלחץ. אבל אני שמח ששר לקח את המשימה, ונתן לשבט שלנו עוד איזה נקודת אור טובה. תודה. שר, איך אתה מרגיש אחרי הניצחון הנהדר הזה, השני שלכם? חיים לא הרגשתי טוב יותר. מה איתכם, דרור? עופר, איך השבט שלכם? אני את שלי אגיד בהדחה. לא קל היה להפסיד את המשימה ההיא, במיוחד שלא השתתפתי בה ואתה לא יכול לדעת מה היה קורה עם... אוי נו, אתה יודע שהכל בגללך. אתה עיוור צבעים, על מה אתה מדבר? אתה לא יודע מה זה ימין ומה זה שמאל? כן, תסתכל, ואתה קנית לי שעון? מה קשור? בגללך? כולה בקבוק גם אומר את זה, מה הוא לא יכול להכניס בקבוק? קל לך להגיד. חבר'ה, אני רואה שיש פה מריבות בשבטים, אני מקווה שתדעו לחשוב טוב טוב את מי אתם צריכים להעיף. רז, אנחנו יודעים כבר את מי צריך להעיף. נכון? רז, אתה לא השתתפת באף משימה, לא הוכחת את עצמך, אתה לא חושש קצת לקראת ההדחה הערב? וואלה, אני לא חושש. אני עכשיו אומר בואו נשים את הדברים על השולחן, נשלח את אדם הביתה. שר, כן. מה קורה עם ג'ני? הבנתי שהייתה בסכנה. כן, הרעב בשבט גובר, אדם משתגע, האמת שגם אני רעב. רצינו לאכול את ג'ני, אבל נדב שומר עליה טוב. קצת בעייתי הקטע הזה. ובוא נצא מנקודת ההנחה ששפירה לא יהיה איתנו עוד. זה גם יהיה הסוף של ג'ני? סביר להניח שכן. אוקיי חברים, רגע האמת הגיע. תקשו להצביע. אורי, אתה ראשון. מצטער, אבל רציתי לכתוב עופר, אבל זה קשה לכתוב. הוא לא ראוי.
אני לא יודע לרשום שם אחר. אדם אמר שאם אני ארשם את עצמי הוא ייקח אותי לגמר. היי חבר'ה, נמצאים כאן כל הקולות שאתם הצבעתם. המתמודד שיקבל את המספר הרב ביותר של הקולות, לעזוב את האי וללכת הביתה. רז! אם אני מפתיע אחד מתוך 10, זה נורא נכון, ואני נכון מתוך שר! אני עולה לי. יש לנו בינתיים כל אחד לרז, כל אחד לשר. 3 מתוך, אתה בחיים לא תצליח להגיד לי. 3 מתוך, רז! להגיד לך. זה שלי. יהיה לי 100 גול. 2 קולות לרז, כל אחד לשר. ואני רק אחד. שר! וזה לא יכול להיות! זה 2 קולות לרז, 2 קולות לשר. מי שמנצח, רז! 3 קולות לרז, 2 קולות לשר. עופר! 3 קולות לרז, 2 קולות לשר, כל אחד לעופר. דרור! דרור! המתמודד הבא, שעוזב את האי ונאלץ ללכת הביתה. רז! אתה בליגה לאומית ואני בליגה ארצית. רז! אתה בחיים לא תצליח. מי כתב את זה? רז, אני מתנצל, עליך לגשת אליי ולעזוב את האי. רשמת רז ממעלה? אתה מטומטם. רז, תשב את המוות בראש. סך הכל בחור נחמד, לא יצא לי הרבה להכיר אותו. מישהו חייב לעוף. הפתק עם הסמיילי? שלי. שלי. אני לא מבין, אני ושפירא התאמנו על זה. זה רייש וזין. מה שכל כך להתאמץ, זה רייש וזין. איי, שפירא הזה. לא יישאר הרבה איתנו. זה כל כך פשוט בשבילו. בן זונה הזה יודע לכתוב. אם רק הייתי יודע מה אני כותב.